ראשית כל אני רוצה להתייחס, להתייחס להגדרת הנושא. כפי שנוסד כאן, השאלה בימינו, האם יש מקום שזהות על ידי בחירה? אנחנו חיים בעולם של בחירה, עולם חילוני, אם יש מקום לזהות על ידי בחירה, אולי זה יכול לחזק את הבחירה, להוסיף עוצמה לבחירה. לצערי אני לא יכול להסכים לדבר הזה. לדעתי זהות על ידי בחירה היא לא החלטית, היא לא מוחלטת. כמו שאדם בוחר זהות, גם יכול גם לשנות זהות. וזהות שמשתנית היא לא זהות אמיתית, היא זהות רופפת. זהות, רק במקרה אחד אני מכיר זהות על ידי בחירה שהיא מוחלטת. וזה הסיפור של רות שאמרה עמך עמי ואלוהיך אלוהי במקום שתמותי אמות ושם יקבר. וגם ההלכה אומר גר שיתגייר אפילו עובד עבודה זרה קידושיו קידושים ונחשב כיהודים. זהות שניתן להחליט על פי בחירה אפשר גם לשנות. הנה אני חושב שזו בחירה חזקה. נוסף לזה אני רוצה לומר, לדעתי האירועים ההיסטוריים שהיו קרו לעם ישראל ב-70 שנה האחרונות הם כל כך דומיננטיים, יש נוכחות כזאת דומיננטית שאדם לא יכול להתעלם מזה. יש שלושה, אני מדבר על שלושה אירועים, השואה, מדינת ישראל וקיבוץ גלויות של למעלה מ5 מיליון יהודים בארץ ישראל. אדם לא יכול להתעלם מזה, ואם לא מתעלם זה חייב להתייחס, זה עצם התייחסות, יש בזה כבר משהו משום זהות יהודית. אבל אני רוצה לחזור לזהות כפי הגדרתו של הרמב״ם ורב סגי גאון. איך לתרגם את הזהות של הרמב״ם לדורנו בציבור חילוני? הרמב״ם אמר בעקבות רב סגי גאון שאין אומתנו מה אלה בתורותיה. השאלה הייתה שם גם של הרמב״ם, גם רב סגי גאון, אנחנו לא מוצאים פסוקים בתורה על נצחיות התורה, רק על נצחות עם ישראל. אז אומר הרמב״ם, היו לאין ומה ישראל עם כוח התורה, אז כנראה התורה היא נצחית. מה הכוונה הידי תורה? אין הכוונה שיהודים מקיימים תורה. עם ישראל פרשש מה שיש לו מחויבות, מחויבות כלפי התורה. זה לפי הרמב״ם רב סגי גאון, אין עם בלי מחויבות כלפי התורה. עכשיו אני רוצה לתרגם את זה לציבור שלנו. אני אומר ככה, והייתה לי מניין זה פעם לפני כמה עשרות שנים דו שיח עם פרופסור שלום אבינרי והסכים להנחה הזאת. אמרתי, בשבילי היהדות זה מקור של סמכות, אבל בשבילך חייב להיות מקור של השראה, אתה חייב להתמודד עם זה. אם אתה לא מקבל תגיד למה, אתה לא יכול להתייחס לתורה וליהדות כפי שאתה מתייחס לספרות סינית. אתה צריך להתייחס ולתת תשובה. אם או שאתה מסכים או אתה לא מסכים, תגיד למה. זה מה שמתבקש, אם אני רוצה לתרגם את הגדרתו של הרמב"ם רב סגי גאון לימינו אנו. אבל כמובן כל זה אמור, זה הסכים איתי לפני כמה עשרות שנים פרופסור שלום אבינר, אמר, אז אני מסכים, לקבל זהות יהודית כזאת שמתמודד עם המקורות, מתמודד עם התורה ועם נביאים, אף על פי שאני לא מחייב אותי לקבל, זה אני מוכן לקבל. אבל יש יותר, כל זה כמובן אמור כלפי אדם שאומנם חילוני, אבל מכיר את התרבות היהודית, הוא מכיר את התנ"ך, מכיר את הספרות יהודית, שלא יכול להגיד זהות יהודית, הוא מתמודד עם המקורות של היהדות, עם התרבות של היהדות. אבל היום יש ציבור חילוני שבכלל אין לו שום ידע במקורות היהדות, אין לו שום ידע, אני לא יכול לראות שמן שיתמודד התורה. אבל דבר אחד אני רוצה לומר, יהדות פירושו של דבר מחויבות. עצם ההיסטוריה היהודית כפי שהזכרתי, השואה היא קומת המדינה והציבוץ גלויות, זה חייב, אתה חייב לתת תשובה. אני אציין
שלייבוביץ' אומר ככה בניסוח שלו: עם היהודי איננו עם נבחר, אלא מצווה להיות נבחר. ומה בחירתו אשר בחר בנו מכל עמים נתן את תורתו? אין לסב ייחוד של מהות, אלא ייחוד של תביעה המושגת לו. הוא יכול להיענות לזה או לא להיענות. כלומר, יש זאת, אין יהדות בלי מחויבות. יש, אתה רבנה, או אתה היסטורי יהודית, או אתה תורה, אתה חייב לתת תשובה, להיענות לו או לא להיענות לו. אני חושב, כך בזה אנחנו יכולים להעביר את הגדרתו של הרמב״ם רב סגיגון לדור הזה שהוא איבד את אמונתו.